חברים, ערב טוב. אני פה בהבימה. המושחתת הזאת, שמתעשרת עלינו, וגונבת לנו את החירות שלנו. במקום שהכסף שלנו יהיה, במקום שכל המשטרה תהיה חכרנו, במקום שחברי כנסת יבואו לפה, ולא רק בזמן לפני בחירות, הם לא פה. אתם לא מבינים, הם רוצים שתהיה בינינו מלחמת אזרחים. לא! לא! מה האזרחים? מה האזרחים? יפה מאוד. כמו שאתם רואים, חברים יקרים, מכיוון שהמידיה לא מדווחת לכם, ורק להראות לכם את הדיסוננס בין המציאות, וזה גם ההוכחה שתבינו שלא כל החדשות מגיעות לחדשות. אוקיי. אז היום... שרתי אותך. היום מה שקרה זה שבעצם היה לנו הפגנה שהיא ממוסדת של כל כל האנשי הרפואה, שהיא כרגע קרתה פה בסינמטק, והיא הייתה מתועדת, והייתה המידיה, והייתה הכל. ופה יש לכם מחאה שהיא הולכת ונבנית, והיא בנויה מכל כך הרבה רגשות, אבל בעיקר מה שהיא בנויה, היא בנויה מהרצון לחופש. מהרצון שאנחנו לא מוכנים לממשל פשיסטי. אנחנו פשוט לא מוכנים, ואנחנו כבר הבנו מזמן את ההבדל בין המידיה שמדווחת לכם פשוט מה שמתאים לה, ואם אתם לא מתחילים לעשות את הקשר לאיך העולם כביכול נחצה לשתיים, לשתי תודעות, תודעה אחת בעצם שקונה את ההפחדה, ותודעה אחת שפשוט לא מוכנה לראות את המציאות הזאת, לא מוכנה להתחבר אליה. במציאות שלנו אנחנו בריאים, אנחנו חזקים, ואנחנו רוצים להחליט מה לעשות עם הגוף שלנו. לא בא לנו שיגידו לנו מה לעשות עם הגוף שלנו. עכשיו, אתם זוכרים מה קרה בסרטון האחרון שלקח לי 3 ימים לעלות, והסיבה היא בגלל שאני אמרתי לכם שייקח עוד טיפה זמן, אבל בסוף המציאות האמיתית תפרוץ את כל הניסיון ההשתקה של מה שבאמת קורה בעקבות אבי. אז מי שלא מבין מה זה אבי, לכו תחשבו בלבד מה זה וי. אוקיי, סבבה. תקשיבו לי טוב, חברים. בואו תבינו את ההבדל בין המציאות למדיה ממוסדת. השבוע היה לנו משהו שקרה, ושמו אותו תחת הכותרת בעצם פרשת פנדורה. ולאחר כמה שעות שיצאה אישה מהפייסבוק, אז בעצם כאילו כל הרשת קרסה. אז מה שהם אמרו לכם זה שבעצם היא האישה הזאת, היא חשפה את פייסבוק וכל מיני דברים כאלה וסטרה וסטרה. יותר נכון פייס ביץ'. אוקיי, אז תקשיבו רגע מה שאני רוצה להגיד לכם. את האמת, אתם פשוט לא תקבלו בחדשות שלכם. אתם חייבים להבין מה אני עושה ימים כלילות כדי למצוא את התשובות האמיתיות למה מסתתר מאחורי מה שהמידיה מנסה כל הזמן להסתיר. אז תקשיבו לי טוב מה קורה. מה שקורה זה כזה דבר. פרשת פנדורה בעצם חושפת את מה שאנחנו כבר יודעים, שהעולם הזה בעצם נשלט על ידי אליט של האליט, שהם מעל החוק, שהם לא משלמים לא את המיסים שלנו, הם עושים בנו כרצונן, וזה מה שנחשף. נחשפו השמות שלהם, נחשפו החשבונות בנק שלהם, נחשפו איך הם גונבים אותנו שוב ושוב ושוב. ולכן, והיא לכך, אנחנו עניים by design. תבינו שהמלחמה הזאת, הקורונה היא רק הקצה שלה, הקורונה זה הסחת דעת, שכאילו אתם בעצם לא תתעכבו על, על החדשות האמיתיות, בגלל שזה כל הזמן תופס את הכותרות. אבל מכיוון שאבי גם בעצם פוגע פה באנשים, אז אתם תראו שלא משנה מה הם ינסו לעשות, גם אם זה ייקח עוד חודש, עוד חודשיים, בסופו של דבר, תקרת הזכוכית של ההשתקה תתפרץ ותתפוצץ. זאת אומרת, מה שנשאר לאליט הזה שמנסה בעצם להכתיב לנו, ופשוט כאילו מוחק נרטיבים שלמים של המציאות, נותן לכם כל מיני חדשות על רון ארד לא קשורות, שאין לי מושג מאיפה הם הביאו את, את היציאה הזאת של קשקש בכלב, שזה כל כך שייך לאנרגיה לשנה ולעולם חדש, שהם כל כך, ולעולם ישן, שהם כל כך מתייחסים אלינו כטמבלים, שהם באמת חושבים שאנחנו קונים את זה. אבל תראו את אינדוס התודעה, שמה שיוצא זה שאנשים אשכרה קונים את הפרסומות, את הפרסומות של הלך להתחסן, את התחושה הזאת שאנחנו פה תורמים למאמץ הלאומי, אבל השתקה טוטלית של האמת, השתקה טוטלית. אתם מקבלים חדשות מצונזרות. עכשיו תחשבו בהיגיון, אם אנשים כמוני
מצונזרים. אם אנשים כמוני בשביל להעלות לכם סרטון לוקח להם 3 ימים, השבוע הגבתי למישהו שאמר שאם אנחנו לא לוקחים חיסונים, אז שנלך לבית חולים ושנשלם על החשבונות. אז אני אמרתי לו, תיזהר שבטעות כאילו לא תאבד את האנושיות בשם המאמץ הלאומי. זאת אומרת, אפילו לא ירדתי כאילו לאיזה רמה או משהו, אבל זכיתי לחסימה שאני לא יכולה להגיב. אז תסלחו לי, אנשים שאני רואה שתומכים בעבודה שלי, אוהבת אתכם, סליחה אם נראה לכם שאני לא תומכת בעבודה שלכם. פשוט הם מחפשים, זה כמו האדם נגד המכונה, שכל הזמן מחפשים איזושהי דרך כאילו לתפוס אותי ולהפיל אותי על המקום הזה. אז אני אומרת, אם אדם כמוני, אדם מהשורה, אדם שאין לו איזושהי משמעות מיוחדת לחוץ מלמשפחה שלו, אם אני מצונזרת, תצערו לכם שאתם אלה שמצונזרים, אתם אלה שמקבלים חדשות מסוננות עם חורי גבינה ענקיים, שאין לכם בכלל מושג מה קורה. שאנשים צריכים לצאת ולחבר לכם את המציאות. עכשיו תקשיבו איזה מסובך זה נהיה. זה כמו שתי סוגי מציאות. עכשיו תקשיבו מה יצא השבוע. אתם זוכרים שאני תמיד אומרת לכם שביידן וכל הקטע הזה זה כמו פייק ריאליטי, שזה בעצם כאילו המדיה החליטה שביידן הוא הנשיא, למרות שכל אמריקאי ממוצע יודע שאף אחד לא תופס את ביידן כ-capable of being a president, כי כאילו הדימוי שלו, אם אתה רוצה לצחוק על משהו, אתה אומר ביידן, זה פשוט שווה ערך לבדיחה. אוקיי? אז היום יצא מה שאני תמיד אומרת לכם במשך חודשים, שהמציאות הזאת היא כאילו מציאות מתוסרטת, שבעצם נכון, ביידן באמת לא באמת משדר מהבית הלבן. אוקיי, יפה. אז כל מיני דברים קטנים כאלה, שתחשבו כמה ידע אני מחזיקה, ושאני מחכה להגיד לכם דברים שהם יעברו במדיה. אבל מה מתברר? שגם שזה עובר במדיה, איכשהו אנשים כמונו לא מצליחים לחבר את הנקודות. איכשהו אנשים כמונו מעורבבים על בסיס יומיומי. אז אני אומרת לכם, אנחנו ידענו שיהיה החשכה, אנחנו ידענו שכאילו יבוא רגע שבעצם כאילו הדברים הם, המציאות מאחורי המציאות היא בעצם זאת שמנהלת את הדברים, ואתם אומרים לכם שהורידו את פייסביץ', אז בעצם זה קונספירסי, כי פייסבוק רק רצה להראות לנו כמה אנחנו תלויים באמא שלכם, כאילו כמה מטומטמים אתם חושבים שאנחנו. כמה? תהיו בטוחים, החשכה שוות ערך להסתרה, החשכה שוות ערך למה שנקרא white hat taking care of business. עכשיו תקשיבו לי טוב, אנשים אהובים שלי, חלקכם שמבינים את המושג הזה של ה-white hat, שמבינים את המושג הזה של, שיש אופוזיציה, שיש פה אנשים שעושים עבודה מדהימה כדי לחשוף את האמת, וזה שהיא לא נחשפת אליכם, היא בסוף מגיעה לדרגים הגבוהים, וזה מה שחשוב. שגם אם אנחנו בחדשות שלנו לא יודעים את זה, אז יש משהו ויש איזה כוח שעושה הכל לעשות את הסדר הזה. ותדעו לכם שחלק מהבלבול הזה של כן קיו, כן כובעים לבנים, כן טראמפ, לא טראמפ, כל זה, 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 זה משרת את המטרה. זה משרת את המטרה, זה מלחמה, חברים. אנחנו במלחמה על התודעה. אז אנחנו בעצם לא אמורים כאילו לשבת ובטקטיקה של מלחמה, לשבת וכאילו אנחנו פשוט אמורים לחכות. אוקיי? זה כל הקטע. אז אני רוצה להגיד לכם, טבעה של המלחמה הזאת היא במודעות. היא כאילו לאיפה אנחנו ניתן את הכוח. האם אנחנו נקנה כל מיני תעמולות של הפחדות, שאני קראתי היום על בן אדם שעשה חיסון שני, הרגיש לא טוב, אבל היה לו הוא כל כך רצה את החיסון השלישי, אז הוא עשה אותו. זאת אומרת, אנשים הלכו פה נגד הפיזיולוגיה שלהם, נגד הטבע, נגד התחושה הבסיסית של להרגיש כן מתאים לי, לא מתאים לי. אנשים פה פשוט יישרו קו, למה? כי ככה אנחנו כמו שבט. אנחנו שבטיים, אנחנו אוהבים כאילו להיות לפי איזה קנון מסוים, להיות ביחד, והממשל עושה הכל כדי לקרב אותנו על הנרטיב הזה. אוקיי, יפה. עכשיו, בזמן שזה קורה, מאלה זה היה קורה טוב, אבל יש לנו באמת וי, שבעצם זה טכנולוגיה של ביו-ופן ויותר ויותר, ואתם תראו, הרשת מלאה בהוכחות לדבר הזה. אף אחד פה לא ימציא פה שום דבר. אוקיי, אז אני רוצה לתת לכם היום קצת את ההבדל הזה בין לדווח חדשות לבין איך אנחנו לא נותנים את הכוח היצירתי שלנו. אוקיי, יפה. אז אנחנו בעצם מבינים שאנחנו כרגע עומדים כמו איזה הניסיון התאגידי האחרון, כאילו להכניס פה אנשים לסדר חדש, לסדר של שליטה, בשם ה-V, בשם ה-K, K,
קוביד, בשם כל הדבר הזה אנחנו בעצם נדרשים לאבד את הזכות הבסיסית להחליט על הגוף שלנו ואת החופש שלנו. זה מה שקורה. הרבה אנשים הם כל כך תלויים במערכת, תלויים בעבודה שלהם, תלויים במה יגידו להם, אז הם פשוט משתפים פעולה, הם משתכנעו שזה בסדר, הסביבה שלהם משתכנעה שזה בסדר. רק מה? זה בעיה, כי במציאות זה לא בסדר. במציאות פשוט מסתירים מאיתנו את האמת, מסתירים מאיתנו שיש פה מלא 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 והממוצע עלה בתמותה, הוא עלה במקרה לב, הוא עלה בכל מיני גילאים לא גילאים בשביל לחלות בכלל. והנה היום כבר יצאתי מהבית, אז יש לנו מושג חדש, איך זה נקרא, סופר פוסט קורונה. כל הזמן הם לא יעזבו אתכם, אני אמרתי לכם מההתחלה, זה עוד חיסון ועוד חיסון ועוד חיסון. זה הדרך בעצם שאם אתם מסכימים לזה, בעצם אפשר לעשות איתכם כל דבר. אז בגלל זה יש לנו חכמולוגים ואנשים ואזרחים שפתאום יושב להם שתהיה כפייה. אבל אם תגיד להם ותגיד להם שזה שווה ערך לשואה, שלוקחים את הזכויות יסוד אדם, אז זה לא יושב להם. אתם מבינים איזה דיסוננס אנחנו נמצאים? שהממשל או מה שזה לא יהיה, הכוח הזה, המידיה הזאת, היא כל הזמן משסעת אנשים ועושה עלינו ניסוי. מה שאנחנו נסכים לקבל, הם בודקים, אם כן, יאללה, שלב הבא, יאללה, שלב הבא, יאללה, שלב הבא. אוקיי, עכשיו בגלל שהמציאות לא באמת ניתנת במידיה, אז אל תסמכו כל כך על הנתונים שלהם, אל תסמכו במה שהם אומרים. הם רוצים לתת לנו הרגשה שאנחנו איזו קבוצה קטנה של מיעוט, של הזויים. הנה, תלכו ברחוב, הנה, אף אחד לא יתייחס אליכם, הנה, לא נשים לב אליכם. אנשים, אל תסתכלו על הדברים האלה. אל תסתכלו על זה, זה בכלל לא מדובר בזה. מדובר פה במלחמה אנרגטית. זה לא המסה הזו, זה לא הלינריות הזו שאתם מחפשים. שהנה כולם מתעוררים, כולם יחשבו אותו דבר, הנה כולם עכשיו יתיישרו עם זה שיש סדר עולמי חדש. לא, תנו להם. הם יקבלו את זה בדרך שלהם. הם יקבלו את זה לצערי כבר בממדים קצת יותר כואבים. כי מי שמשתף פעולה עם מערכת, שהיא בעצם, אתם תבינו, אתם בסוף תבינו מה זה הדת הזאת. אתם תבינו שהדת של לוסיפר, מה שאנחנו קוראים כת השטן, זה בעצם הדת ששולטת בעולם. וזה לא רק הדת ששולטת בעולם, זה הדת הכי מוסתרת בעולם, וזה הדת הכי מפורסמת בעולם. ושאתם תתחילו להבין את זה ואת כל האנשים האלה שכל הזמן מדברים איתכם בסימבוליות מסוימת ומזמינים אתכם למסיבה בשישי עם כל הפירמידות שלהם וכל הניסיון הזה בעצם להפוך אותנו לחברה שזה במקום שנהיה אנושיים ואוהבים נהיה כמו ביסטיאליטי, להקריב פה ילדים, להקריב את המיניות, להקריב את המוסריות. אתם נותנים לנו סדרה קוריאנית שהשקעתם במיליונים כדי לנתב לנו פה את האינדוס תודעה. החיינית שלי ראתה את התוכנית הזאת, יום למחרת היא הלכה וצעירה על עצמה דם. אז היא אומרת לי, זה לא משפיע עליי. אז אני אמרתי לך, כן, זה כן משפיע עליך, כי הם גנבים לנו את הילדים. הילדים שלנו מכורים למכשירים שלהם. עכשיו, אני תמיד אמרתי לכם, הבעיה היא זה לא המכשירים, הבעיה היא זה לא טלוויזיה, הבעיה היא זה הכוח שעומד מאחורה. ומה עושים עם הכוח הזה? מה זה הכוח הספציפי שגונב לנו את התודעה שלנו? אז תבינו טוב, אנשים, במקום לשבת ולהתעסק בכל מיני קטנות, תתעסקו בזה איך אתם שומרים על עצמכם אנרגטית. אנרגטית. איך אתם שומרים על עצמכם מכל הסיפורים, מכל ההפחדות. עכשיו תבינו, אני באה לפה כדי להרגיש אתכם, כדי לדבר איתכם. בני אדם באים אליי, מדברים איתי, אומרים לי את הרגשות שלהם, אומרים לי מה מפריע להם, אומרים לי מה הפחדים שלהם. אז אני אומרת לכם, אנשים, יש לנו כוח יצירתי מטורף. עברה כעדברה, מה שאנחנו אומרים, מה שאנחנו מאמינים בו. מי שרוצה להיות חלק מהפתרון, בבקשה, תשתמשו בכוח היצירתי שלכם, רק לכוון לשם. יש פה כמה אנשים שהם בעצם מחזיקי לפיד, הם אנשים שמדברים, הם אנשים שמדברים לאנשים. אני רוצה להגיד באהבה, אני מחזקת ותומכת בדיבור שמעצים אנשים. אני רוצה דיבור שמחזיר לנו את הכוח. אותי לא מעניין לשמוע שהממשל שלי ובעצם, וזה בעצם העבודה של כל אחד מאיתנו, לברר על האיך. כי כל אחד מאיתנו, אני עוד לא פגשתי בן אדם, כולל מחוסנים, כי אני חיה בן עמי, שאין לי מצב לדבר איתו על המצב הזה. אצלי זה לא קורה.
לוקח לי בדיוק שתי דקות שאני מדברת עם בן אדם, עד שהוא בעצמו יודע בתת ההכרה שלו שמשהו פה לא בסדר, לא משנה מאיזה כיוון. זה הכל עניין של תקשורת. ובעיקר אהבה, אתם תבינו את זה. בסוף, בסוף, בסוף זה מבחן של אהבה. בסוף זה מבחן איך אנחנו, לא משנה מה אומרים לנו, לא משנה כמה המציאות מתעתעת בנו, לא משנה כמה טיימליין אנחנו עוברים בזמן מאוד קצר, אנחנו צריכים לשמור איזה בסיס איתן בתוך ההוויה שלנו. ומשם בא המשפט, מי שמאמין לא מפחד, זה העניין הזה, לא משנה מה קורה, לא משנה איזה כאוס בא בכיוון שלי, לא משנה מה אומרים לי, לא משנה מי רוצה, זה מה אני. מה אני מחליט? אל תקנו הפחדה משום סוג שהיא. אל תקנו את ההפחדה הזאת. אל תקנו את ההפחדה שלהם. אל תקנו את הנתונים שלהם. שום דבר שאתם מקבלים זה הכל מעורבב. מה שיש לכם זה לערבב את זה עם האינטואיציה שלכם ועם הרגש להיות אנושי. אז אני אומרת, בסוף כל אחד זה פוגש אותו במקום האישי. בסוף כל אחד נבחן על למה הוא נותן כוח, מה הוא מחזק. אז זה מה שאני רוצה להגיד לכם, זה המסר היום. תיזהרו לא ליפול בהפחדה. אם אנחנו לא היינו חושפים את המערכות האלה, אנחנו לא היינו יכולים לדבר על הדברים האלה. וזו הסיבה שמתעלמים מאיתנו. אבל מכיוון שאנחנו לא פה בשבילם, אנחנו פה בשבילנו. אנחנו פה בשביל להחזיק יד אחד לשני. פשוט המוח הלינארי שלנו לא יכול להבין את זה. אתם לא יכולים להבין שברגע שאנחנו צעדנו פה, בעצם עברנו איזשהו תהליך אנרגטי שבעצם העלה פה את כל התדר. ומזה הם מתעלמים, ואת זה הם לא רוצים. וזה, בגלל זה הם רק רוצים שכאילו תשבו ותתווכחו כל היום. הם מתים על זה. הם מתים עלינו, על הקוספירטורים, הם מתים עלינו. כי כל היום אנחנו יושבים ומגשדרים. בשבילהם זה מעדן, אז אני אומרת, חברים יפים שלי, אל תתבלבלו בין להפיץ ידע לבין להחזיק תדר. אל תתבלבלו בין להתעורר לבין להיות חלק מהפתרון. אם אתם מעודדים ואומרים, אוי, שום דבר לא יעבוד פה. אוי, עוד שנייה הם יבואו לנו הביתה. מי בכלל שם את זה על הפה שלו? אני לא אתן כוח למציאות כזאת להתקיים. אני אגיד לכם שזה בידיים שלכם איזה מציאות אתם תפגשו. זה בידיים שלכם מה אתם תאפשרו. לכן אני לא בא לי, ואני גם מזמן גמרתי לרצות את המקום הזה של מה נדרש ממני כאדם, אלא יותר מחפשת את המקום של הלב. וכל אחד שיחפש את זה, את החיבור על המכנה המשותף, שיחפש את החומרים שמחזקים אותו. חברים, אם אתם בבית שלכם יושבים ורואים כל מיני דברים ששוברים לכם את המציאות באופן כזה, ששובר לכם את התקווה, אז אני אומרת לכם, תתרחקו מזה. כי זה מה שהם רוצים. בזמן שאתם אמורים לשבת ולעשות מדיטציה ולהכיר את ההוויה הפנימית שלכם, בזמן שאתם בעצם אמורים לשבת ולכוון בתפילה, זה תפילה, להתפלל זה לכוון, איך אני רוצה שהמציאות תיראה, איך אני רוצה שהמציאות שלי תיראה, למה אני נותן כוח, האם אני נותן כוח להתגלות, האם אני נותן כוח לשינוי. ואני אומרת לכם חברים, וזה בלי טירוניה, אין לנו את הזמן לזה, אבל אני אומרת לכם, הכל קורה מהר, הכל נחשף, זה קורה, אבל זה כזה מבחן מתעתע שמה שנשאר לנו זה רק להגן בתוכנו את האיזון הזה. הם יעשו הכל בשביל שאנחנו נמעד מהמקום הזה. אתם תבינו, היום בערב, ברגע זה שאני מדברת איתכם, זה תאריך כזה חיוני, ואנחנו עוברים פה עוד מעברים ועוד מעברים. אנחנו עוברים כל כך הרבה טיימליין של חיים וחוויות בזמן אחד. מה שנשאר לנו זה רק לייצב את הזהות שלנו. ולא לפחד, תזכרו שחדשות זה מדור פרסומי, זה מדור שמשרת קבוצה של אנשים אגואיסטים שרוצים בכוח להלחין לנו מציאות, ואנחנו פשוט לא ניתן לזה, והמציאות הזו בחוץ, אז כרגע הם רק מעכבים את זה. אז הם לא יספרו לכם שעצרו את המיליונרים האלה, והם לא יספרו לכם מה הם גילו, הם יגידו לכם, יצאה אישה מפייס ביץ', וזה, והיא כאילו דיברה על פייס וכל השטויות האלה, וזה לא, נכון? כמה אתם צריכים להבין שכאילו, אם לא מדווחים לכם בחדשות, אז די, החדשות לא נכונות. אתם רוצים חדשות נכונות, לכו למידיה החופשית. לכו למידיה החופשית.
ותעבדו בעיקר עם האינטואיציה שלכם ובעיקר עם מה מתאים לי. אני לא אתן ואשב ועכשיו יראה משהו שיזעזע לי את כל רימות הסיפון של המציאות שלי ולא יתרום לי בזה. לא ככה עובדים. אנחנו אמורים לעבוד עם פשן. אנחנו אמורים לעבוד עם מה שעושה לנו. אם מישהו מאיתנו נמשך למשהו מסוים, סבבה, אבל גם תמיד לדאוג שאנחנו מטפלים בעצמנו. אי אפשר להציל את העולם אם אנחנו בעצם לא עובדים עם עצמנו. כל העבודה זה עבודה אישית. זה הקטע. כל הקטע זה איך אני מחזיק את עצמי, איך אני מחזיק את הסדר שלי, איך אני מחזיק את הדבר הזה. למרות כל מה שאני יודע ולמרות כל מה שאני מתעורר לו. וזה רק הכנה, שתבינו. אז מה שנשאר לנו זה באמת באמת עם הרבה חמלה. חמלה, כי הדבר הכי קשה לאנשים שמתעוררים זה בחירות של אנשים אחרים. זה שאנשים אחרים לא רואים מה שאנחנו רואים. ואמרתי לכם שזה סיפור של אהבה, אז כולם דואגים. כל אחד בעצם בא מהמקום שלו, של הדאגה. לכן, אל תסנו אנשים, אל תכסו עליהם, תשמרו על התעדה שלכם, תעשו את המיטב כדי לתרום לפתרון. זה מה שאתם יכולים לעשות עכשיו. תקשיבו, זה יותר פשוט ממה שכל דבר שהם מנסים להכתיב לנו. אם כל בן אדם יישב כל יום שהוא מתעורר או לפני השינה ויכוון את עצמו, או בכל רגע שהוא בתוך ההוויה הזאת שלו, ויכוון שיהיה פה בסדר, שדברים יבואו למקום שלו, אז הוא יהיה בסדר. תבינו, אנחנו מתעסקים פה בטיימליין. אם אתם הייתם מבינים באיזה רמות אנחנו מתעסקים עם המציאות, שזה פשוט כאילו, אמרתי לכם ואני אחזור על זה, זה מדע בדיוני. הדבר הכי קרוב שאתם יכולים להגיע לאמת, תסתכלו בנטפליקס. כי ברגע שתבינו כאילו כמה טכנולוגיות שלנו מתקדמות, כמה בעצם כאילו אנחנו לא במקום שהם מספרים לנו. הם פשוט לא אומרים את האמת, אני מצטערת. מה שנשאר לנו זה ליישר קו. מי שאוהב להיות מעודכן, מי שאוהב להיות עכשווי, זה הזמן שלנו ליישר קו. אבל תזכרו את זה, כל אלה שמחכים לראות את האמת בחדשות שלהם. אתם לעולם לא תקבלו את זה כמו שאתה צריך. ותראו שאני אומרת לכם שהכל נחשף, הכל קורה, ואתם תראו שגם שזה יקרה, הרבה דברים יקרו עוד יותר גדולים, אתם תראו שהם לא יראו את זה במציאות, ואתם תראו שחלק מהאנשים פשוט לא יראו את זה. מה שאתם לא מבינים שאנחנו מפוצלים. אנחנו מפוצלים בתודעה שלנו. יש פה קבוצה שהולכת עם המתודיקה הזאת של כאילו השליטה, המתודיקה הזאת של להפוך פה אנשים למין תרבות כזאת סטנית, דיאבולית, של לתת את הילדים שלנו ולהרגיל אותם, כאילו זה בסדר דם, כאילו להרוג זה בסדר. כאילו כל הקטע של האורר הזה, כאילו זה בסדר, וזה מה שאתם עושים עם הילדים. האידיאל של הילדים היום זה בילי אילו, שעוד לא הבנתי אם זה טרנסג'נדר, מה זה בדיוק? וכאילו כל המסר הזה, והיא אומרת לכם בפנים שהיא לא חופשייה, שהיא מאז שהיא מפורסמת, היא לא הולכת לשום מקום. אם אתם תבינו מה זה להיות מפורסם, אם אתם תבינו מה זה עבדות מודרנית, תתחילו לחבר את זה למקומות האלה. אז אתם תבינו שאתם חתמתם על חוזה שלא הולך לשחרר אתכם. ברגע שאתם נותנים למישהו כוח עליכם, אז הוא לא ישחרר. עכשיו אתם תצטרכו להילחם. אז בואו נראה, יגיע הרגע, ובשביל זה אנחנו פה קהילה, ושום דבר לא יעזור. זה מה שקורה, שאנשים פשוט יבואו ויהיה להם לאיפה. אז תהיו סבלנים, תהיו חלק מהפתרון. תבינו את זה. אני לא רוצה לשמוע את התגובות האלה של אוי, זה לא יעזור, אוי, זה לא ילך. אני אישית, כי אדם לא מוכנה לתת יד למשהו שכאילו בעיניי לא יש עליו את החותם של הצלחה. אני לא יודעת איך אתם. אני לא נלחמת בשביל לא להצליח. זה לא הגישה שלי, זה לא הדרך שלי, זה לא מי שאני. לא הייתי מבזבז את הזמן שלי, או לא הייתי פה אם הייתי חושבת שזה בזבוז זמן. אז תבדקו את עצמכם ותחליטו ותבינו פעם אחת מי נותן את הטון. מי החליט אם אני אצליח במה שאני עושה או לא? למי יש את התו אישור הזה? למשהו חיצוני לי? או למה זה אומר לי? אז האם אתם מוכנים כאילו להתגבר לשלב הבא ולהיות המנהיגים האלה ולהיות האנשים האלה שיש להם מחשבה חופשית? או אתם צריכים שיכתיבו לכם, אז בסדר, אז אל תתפלו אם מכתיבים לכם שמוליכים אתכם בכוונות טובות לגיהנום, וזה מה שאנשים יגלו פה. וגם אם זה תהליך, אבל עדיין אין כפייה, זה תהליך של בחירה חופשית. לכן יקרים שלי, זה תהליך של עוד כמה חודשים, מכיוון שהם כן חוטאים נגד האוכלוסייה, מכיוון שאנשים פה כן נפגעים בנפש ובגוף. אז הדבר הזה בסוף יתנקז לרגע מקונן, וזה מה שקורה. לכן חברים, לא משנה מה קורה, הדרך שלכם להתגבר על הפחד ולנצח את הפחד זה לעמוד מול אור. פחד יכול לפגוע רק במי שמתואם איתו באותו לבל. מי שמסכים. גם שאתה כאילו עובד עם הרע, אתה צריך להסכים. תמיד שואלים אותך אם אתה מסכים.
אולי לא עושים את זה באופן ישר, אולי עושים את זה ברמייה, אולי עובדים עליכם ולא בדיוק נותנים לכם להבין מה אתם עושים, אבל תמיד יש השכמה לדבר הזה. אולי מכרו אתכם בדורי דורות, כמו שקרה לבריטני ספירס. לא משנה. לכו תעשו שיעורי בית. אני רק אומרת, כל שאלה תשובה. מי שיש לו פשן, מי שרוצה להבין, הכל שם. רק מה תשמרו על עצמכם? תזכרו שאין דבר אחד שיכול לגעת בכם. אז בגלל זה יש לנו את התפילה, יש לנו את הכוונה, וכוונה זה הכל. מי שעושה כוונה, מי שמכוון, נכון, הוא חלק מהפתרון. אז תחליטו עכשיו אתם, אם אתם רוצים להיות חלק מהפתרון או חלק מהבעיה. האם אתם רוצים להיות אלה שנותנים דגש על הפתרון, על האנרגיה הרצויה לנו, או אם אנחנו כאילו יושבים ובעצם נותנים יד להפחדה, נותנים יד לאישור הזה של אוי, הנה אנחנו הקורבנות של הממשל שלנו, הנה כל החרטות של אנחנו והם, למרות שהממשל לא נותן אפשרות לשום רבדים מבחינתו, כאילו מחוסנים מול לא מחוסנים, כמה שטויות עוד יכולים להרבב אתכם. אנשים פה עשו כל מיני שלבים של חיסונים, אנשים פשוט התעוררו, עשה להם לא טוב, מפחדים, לא מתאים להם, קורה. אז אל תקנו את כל החרטה, תבררו לבד כל דבר, אל תיתנו לאף אחד להחליט עליכם. זה השורה התחתונה. מי שמרגיש בסדר עם העניין הזה שיחליטו עליי, זכותו. מי שמרגיש בסדר עם כפייה, זכותו. רק בבקשה לרדת לי מהקו. אתם תופסים מקום של אנשים חיוניים שבאמת רוצים להתעורר על החיים שלהם. אוקיי, יפים שלי. אז זהו, אז אני עוזבת אתכם ולעודד אתכם שאנחנו רק גודלים, ואנחנו גודלים עולמית. אנחנו עובדים כגוף אחד, אנחנו שייכים לתודעה אחת. בדיוק ברגע זה שאנחנו עובדים, אנחנו מתעלים בעצם לטיימליין של פתרון, של טוב, של שמחה. אנחנו יודעים מי אנחנו, אף אחד לא יחליט עלינו, אף אחד לא יקבע לי על החיים שלי. אתם תחיו באשליה שאתם בבתי קפה ואתם חופשיים לטוס וכל הדבר הזה, אבל אנשים פה התעוררו. ואם הם לא התעוררו בטוב, אז הם התעוררו במה שהם צריכים להתעורר. אז בבקשה, בהרבה חמלה, גם כלפי עצמנו וגם כלפי הסביבה. אוהבת אתכם, נתראה בקרוב.